שזה לבה מתחת לפני השטח, שעל הרקע שלה צומח בית מדרש כזה. לכן אני חושב שלכולם אמור להיות אינטרס מאוד מאוד גדול שהמקום הזה יתקיים. אני יכול לשבת עם בחור תל אביבי, רמת גן, בכל רמה ובכל דרך שהיא, ואני מתחבר אליו, ובעיקר החיבור קורה דרך התורה. תמיד יש פה אנשים, תמיד יש עם מי לדבר. המקום הזה הוא כמו מגדלור שמפיץ, ומי שמקבל את האיתות איפשהו מגיעים לפה. הבאת אור, אור התורה, אור התשובה, אור השמחה, אני מכיר אותם, ישבתי איתם יותר מאשר פעם אחת. אני רואה את זה שותף גדול לכל הפעילות הזאת. אני מאוד מאוד מבקש מה שאפשר לעזור לנאורה. חייבים לשמור על נאורה, המקום הזה מדהים. אני צופה עם עתיד גדול מאוד. מי שזוכה להיות שותף בזה, זוכה להיות שותף בדבר גדול. תבוא עליכם ברכת עולם, מעתה לדבר.